רואים בזה. עכשיו בוא נחשוב על ההיגיון, מה השכל שבדבר? אוקיי, מה השכל שבדבר להגיד שלוש או שלושה, את או אתה? מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון? או למה באנגלית לא צריך להגיד, לא מדברים ככה, ובעברית כן מדברים ככה, אוקיי? עכשיו, מה האמת? שבסופו של דבר, איך יודעים מה התשובה לשאלה? איך יודעים? נו, מה אתה חושב? איך יודעים? מה השאלה? השאלה היא, מה ההיגיון בקטע הזה של... של, של את, אתה, אחד, אחת, שתיים, שתיים, כל הדברים האלה. מה ההיגיון בזה? את, אתה, אני רואה יותר היגיון זאת אומרת, כי אם יושבים לפניי הרבה אנשים, אז את, אתה. נכון, אז למה באנגלית לא מדברים ככה? למה? הם אין להם שכל? מגדירים פחות, זה תתי הגדרות. אה? תתי הגדרות. אבל מה ההיגיון? למה הם מגדירים אותם? גם יש להם 2 ולא 2. מצד שני, יש להם גם יש להם is, are, we, ed, מה זה הסיבוך הזה? שאתה מעברית עובר לאנגלית, אומר, מה זה? נפעל, will be, will be, זהו, מדבר רגיל, ככה וזהו. כל שפה, והמחלה שלה. לא, אבל להם יש היגיון, הם אומרים לך, אבל יש בזה היגיון, מבחינתם גם יש היגיון, אומרים לך, תגיד, איז, איט, כל אלה, יש לי אר. אתה אומר, מה זה משנה אמרתי, אר או איז? מה זה משנה? אמרתי, הוא, עליו, ומה זה משנה אמרתי, היא איז או היא אר? מה זה משנה? זה רק מילת קישור, מה זה משנה? בחלום, אבל אר זה רבים, זה יחיד, מה זה משנה? בקיצור, אל תחשבי שאנגלית יותר טוב. אוקיי, עכשיו, מה ההיגיון בדבר? מה השכל שבדבר? אז איך יודעים מה התשובה? איך מוצאים את התשובה? איך מוצאים תשובה? לא, אני לא הבנתי. השאלה היא, מה השכל שעומד, מה ההיגיון? מה זה משנה אם תגיד אחד או אחת? זה העניין? מה עומד מאחורה? לא מה זה משנה. מה הפילוסופיה שמאחורה? פילוסופיה של מה? מה ההיגיון בלהגיד אחד או אחת, או מה ההיגיון בלהגיד? להגיד משפט נכון, או להגיד משפט לא נכון? לא, מי מחליט מה נכון? מה ההיגיון בזה, נגיד שבאנגלית, you, זה תופס את כולם, ובעברית זה את ואתה. מה ההיגיון של זה, ומה ההיגיון של זה? אבל זה יותר מזה, האם אדם שלא מדבר על דקדוק? רגע, חכי, אז קודם כל בואי נבין מה ההיגיון של זה, אחר כך נראה מה זאת אומרת מי שלא... לא, קודם כל בואי נראה מה ההיגיון של זה. ואם מי שאומר one book, זה טוב או רע. מי שאומר two book, למה לא הוספת S? אבל מה זה משנה? אמרתי two, נכון? למה צריך להוסיף S? אמרתי two, נכון? לא, אני סתם נותן את זה כדוגמה, כמשל. השאלה היא, מה עומד מאחורי הנושא הזה? קודם כל נבין את ההיגיון. אחר כך נראה, מה זה אומר? מי שלא אומר 1, 1, 2, 2, כל אלה. זה קודם. מה ההיגיון של זה אבל? זה... מצב נפרדות בין חלקים. זה לא זה, זה כן, זה, זה, זה מייצור, זה מחלק. אבל למה? אז למה באנגלית לא עושים את זה? עושים את זה באופן שפה אחרת, כמו שפה תכנות. שפה כזאת היא שפה אחרת, כאילו, זה קודים. אבל אם בעברית יש צורך, למה באנגלית אין צורך להפריד זכר ונקמה? ואם שם אין צורך, למה בעברית יש צורך? עקרון יכול להיות שפה גם שהיא הכל... תבאת מה שאלתי? כן. אם באנגלית אין צורך להגיד את אתה, למה בעברית יש? אז למה בעברית יש? אז אני מנסה להבין את ההיגיון, לא יודע. עידוד השיח, עידוד השיח, משמעות יותר בשיח, שוויון. למה זה ככה? למה? אולי בגלל שזכר. רגע, תעצרו. תעצרו. אז זהו, אז מה שאת שואלת... רגע, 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 את מדברת איתי, אני לא יודע מה היא שואלת. תקשיבי, נגיד, לזה איך קוראים? שולחן. חייב להיות לזה שם, אחרת איך נדע איך קוראים לזה, נכון? אז באנגלית צריך לתת לזה שם, אבל למה הוסיפו את הקטע של היחיד ורבים וזכר ונקבה? למה היא צריכה את כל זה? עכשיו, מה האמת שגם זה... אה? יש מילים שאתה אומר, אני מבין למה נתנו לזה שם, כל השפה חייבים לתת לזה שם, אבל למה, אבל למה, אבל פה כאילו בקטע התפיסתי, בשפה האנגלית קוראים לזה ככה, בשפה הערבית קוראים לזה ככה, זה הבנתי, למה? כי זאת השפה. אבל הצורך כצורך, אם לשפה העברית יש צורך להבדיל בין את לאתה, למה לשפה האנגלית אין? זה נובע מהנושא של הדת היהודית שהתחילה. ולמה בדת היהודית יש צורך ובדת הלא יהודית אין צורך? זכר ונקבה. תלות, תלות בהפרדה. למשל, אני איזה תשובה. כן. אני למשל, איזה תשובה אחת בשביל. אוקיי, טוב, זה בסדר.
אין תשובה מוחלטת. חלוקה לקבוצות, ולמה חלוקה לקבוצות, אין לי זה... טוב, אבל מה ההיגיון של זה? אני רק רוצה להגיד לכם שגם להגיד, גם להגיד שלזה חייבים לתת שם, ולכן בכל שפה ברור שיש לזה שם, גם זה לא כל כך נכון, כי יש פריטים ספציפיים, נגיד שבאנגלית יש להם שם, ובעברית אין להם שם. נגיד לדוגמה, לא ניתן עכשיו דוגמה, אבל יש כאילו דברים ספציפיים, שנגיד באנגלית יש לו שם יוניקי לדבר הזה, ובעברית מרכיבים את זה משתי מילים שונות. גם שולחן. מה? גם שולחן. באנגלית יש לך טייבל, יש לך דסק, הנה, לדוגמה, נגיד, הנה, פה שולחן עבודה, למה שם זה דסק? למה פה שולחן עבודה? שולחן של עבודה, אמרו לא, אנחנו צריכים מילה ספציפית, דסק. לא אומרים work table, אומרים דסק, אה? אז זה מה שבאתי להראות, שאפילו ברמת המילים, עכשיו תראו, בוא נתקדם. מה היא מטרת השפה? מטרת השפה היא להשמיע צלילים, צלילים להעברת מסרים. אם היית... הולך ברחוב, והיית רואה מישהו שמשמיע צלילים, מה היית אומר? הוא משוגע, נכון? אם היית רואה הרבה אנשים שמשמיעו את הצלילים האלה, היית אומר, זה כנראה השפה שלהם, נכון? מה האמת? שאתה לא באמת יודע. לכן נגיד פילים, שאתה לא מבין את השפה שלהם, או בגלל שאין לך אוזניים גדולות, אתה גם לא שומע את כל, משהו, את כל הצלילים, אז אתה אומר, אין, הם לא מדברים, הם לא מדברים. או נגיד צמחים, אתה בכלל לא מבין את השפה שלהם, אתה אומר, אין להם רגשות, אין להם כלום. בוא נגיד קיר, לא ראית איך הוא דיבר עם הקיר הזה, אז אתה אומר, אין, לא מדברים. אבל מה האמת, כל צליל, אתה יכול להפוך כל צליל, כל הבאה. נגיד, נגיד לדוגמה, נגיד שקירות מדברים אחד עם השני, באמצעות נגיד טמפרטורה, נגיד שהקיר הזה נגיד מתחמם, אז הוא כאילו, הוא מבטא משהו שגורם לקיר הזה להבין משהו. סתם, עכשיו, בקיצור, בכל מקרה, שפה זה דרך להעביר, לתקשר. עכשיו, מה האמת, שכדי לתקשר, זה לא מחויב שתגיד אחד, אחד, שתיים, שתיים, זה לא מחויב. מצד נוסף, גם כשאתה אומר את מה שאתה רוצה, הבן אדם לא בטוח שהוא שמע אותך נכון. אדם ששמע אותך נכון לא בטוח שהבין אותך. וגם אם הוא הבין אותך לא בטוח שהתכוונת למה שאמרת לו. נכון? לכן, בכל מקרה בסופו של דבר, זה אף פעם לא מבינים אותך ב-100%. ולכן זה לא כל כך משנה אם תגיד אחד או אחת או זה או זה, כי בסוף בכל מקרה לא מבינים אותך ב-100%, בכל מקרה צריכים לעשות להבין אותך. מצד שני, בכל שפה עשו את הבחירות שלה. אמרו, בוא נקל על האנשים, אנחנו רוצים שבתוך המילה, שבתוך המילה עצמה נוכל לדעת עוד מידע. אז בחרו, אמרו, בוא נגיד אחד, אחת, שתיים, שניים, כאלה. מה שאני מנסה להגיד עוד פעם, שמבית מסוים החליטו, זה כבר סוג של העדפה, זה כמו שיש כאלה שמעדיפים לאכול סלט עם מלח או בלי מלח. אז מי שהמציא את השפה אמרו, אוקיי, בוא נחליט, שלנוחות הדיבור נוסיף מילות חיבור, נוסיף S בסוף, אז לפי המילה books נדע שזה רבים, לא צריך להגיד book. לפי ה-S. כי אם נגיד לא היה S, היית אומר, רגע, כמה book? אחד או שתיים? אני אומר לך, לא, יש S, אם זה 10 רבים. אבל לא אמר לי כמה books, כי עדיין לא יודע כמה רבים. אז הוא אומר, טוב, בוא נשאיר את זה רק על S אחת, נגיד. אבל קודם כל זה לא מחויב, בשכל זה לא מחויב. עכשיו, מצד שני, כשאתה מתחיל להוסיף את הדקדוקי לשון האלה, אתה מצמצם את עצמך, אתה כאילו מגדיר את עצמך, יותר קל להבין אותך, אבל מצד שני, אתה גם מצמצם אותך, כי אתה מגביל את עצמך. בדיפולט אתה לא היית אמור להגיד את זה. ילד אומר, אני רוצה את זה. הוא לא יודע איך קוראים לזה, זה מה אני רוצה, הוא לא אכפת לו אם קוראים לזה כך או כך, זה לא יהיה, הוא אומר, אני רוצה את זה, מה אכפת איך קוראים לזה? הוא אומר, לא, תגיד שקוראים לזה ככה, שיבינו אותך. אבל בבסיס אתה גם לא אכפת לך גם איך קוראים לזה, את זה אני רוצה. אכפת לי איך קוראים לזה, אכפת לי מה זה, תקרא לזה משהו אחר, זה לא משנה לי, זה מפריע לי. אכפת לי מה זה, לא מעניין אותי. זה רק חלקי. אבל אם זה הוא לא מול העיניים שלך. רגע, שנייה. אלא מה. שאם קבוצה של אנשים מעניינה במשהו, אז אתה לא חייב להאמין למה שהם אומרים, אבל בדרך כלל, אחד מחוקי המשחק אומרים שאם קבוצה של אנשים מאמינה למשהו ואתה לא תאמין מה שהם אומרים, אתה כאילו פוגע בהם, אתה כאילו מזלזל בהם. אז אם אתה הולך חדש מרוסיה ואתה לא דובר עברית, אומרים טוב, הוא הולך חדש מרוסיה. אבל אם אתה עלית מרוסיה לפני 20 שנה ואתה לא תדבר עברית, כי נגידו לך מה אתה לא, ואתה מזלזל בנו, למה לא למדת עברית? אותו דבר לגבי בן אדם שהוא, עכשיו מה האמת? מה זה משנה? אבל מבינים, אתה מבין אותו, נכון? אז מה אכפת לך הוא מדבר? אלא מה, שמצד האמת גם באופן יחסית אתה גם פחות מבין אותו. אתה מבין אותו, אבל פחות מבין אותו. אתה צריך להתאמץ להבין אותו, כולו מדבר בדיוק את השפה שלי. אותו דבר לגבי שלושה, כל הדברים האלה.
עכשיו, אתה לא חייב, אבל כאילו אם אתה עושה מה שבא לך, אתה כאילו אומר, אני לא שם על החוקים שלכם, זה כמו מישהו שיגיד, אני רוצה ללכת בחורף עם סנדלים. זה בסדר, אבל יצחקו עליו. אבל מה אכפת לי, רוצה עם סנדלים, אתה חייב ללכת לך עם סנדלים. אבל מה, חברתית זה לא מקובל, האם זה מחויב להתחשב בחברה? לא, אבל בפועל, אתה חי בחברה של אנשים שלא כולם מבינים את מה שאנחנו מדברים פה, ורובם לא מבינים את זה, וגם אם מבינים את מה שאנחנו מדברים פה, עדיין בסוף אתה חי לפי איזו אמונה מסוימת, ואתה בוחר לך מערכת חוקים, מערכת החוקים הזאת, מי שלא עומד בחוקים, זה כאילו לא משתף המשחק כל כך, זה לא מחויב. עכשיו, זה נכון שמי שלומד פה, או מי שמבין את זה, אז באופן יחסי יהיה לו פחות משנה אם בן אדם נגיד לדו שלוש או שלושה. פחות משנה. אבל אף על פי כן, יש העדפות שכאילו זה סוג של אמונה כזאת. זה המשחק שככה מאמינים. אז אם אתה לא עומד בחוקים, אתה כאילו מזלזל בהם, או אתה פרימיטיבי, או אתה משהו כזה. אני לא יכולה לקבל את הדעה הזאת שלה, כדי שחברה... באופן מוחלט, באופן מוחלט אתה יכול לקבל. את צודקת, אל תקבלי את זה באופן מוחלט, רק באופן יחסי. אני מדבר איתה. עוד פעם, רגע, קודם כל הבנת אותי. כן. אז גם אני מסכים שזה לא באופן מוחלט, באופן יחסי. באופן יחסי, לדוגמה, הייתי גר בשכונה מסוימת, ופתאום, לדוגמה, חרדים באים וגרים ותופסים את כל הבתים בשכונות שלידי, אז אני גם גרה בחברה מסוימת, גם שאני לא אשחק לפי הכללים שלהם. אם אני לא אשחק לפי הכללים של החברה שאני גרה לידה, אז אני רוצה... לא, רגע, עוד פעם, עוד פעם, את לא חייבת כלום. אני לא חייבת. אני רק מסביר לך מה המשמעות. אתה יכול ללכת בכביש ובא מולך רכב ולעמוד. את תחשבי אוטסיידרית. סבבה, רק זה, אני רק מסביר לך את החוקים. עוד פעם, אתה יכול ללכת בכביש, לדבר מולך רכב ולהישאר לעמוד. והוא ידרוס אותך. אתה יכול, אתה יכול? שהוא יגיד לך שלא, תעמוד. רק תדע מה המחיר. אתה יכול לדבר איך שבא לך, רק תבין שחברתית זה ככה וככה. זה הכל. זה המחיר, זה ככה זה עולה. אתה רוצה, תקנה, לא רוצה, תקנה, זה המחיר. עכשיו, אם יש לך רצונות מסוימים שהחברה תעריך אותך, תכבד אותך וכו' וכו', זה חוקי המשחק. את יכולה להגיד, לא אכפת לי שהחברה לא תעריך אותי, אבל כרגע את חיה בחברה שבה זה חוקי המשחק. עכשיו, יש כאלה שעריכו אותך יותר, אם אתה דבר בעברית לא תקנית. יש, נגיד, אנשים שאם אתה דבר בעברית תקנית מדי, מה היא מדברת ככה? מה זה? תדברי רגיל, מה את מדברת? לחד ועין וזה, מה זה שטויות האלה? מה? לא עדיף לקבוע לך את החוקים בעצמך? עדיף, אם את מוכנה, אם את לא מושפעת מהחברה בשום צורה, תקנית החוקים. שמעת אמרתי, אם את לא מושפעת מהחברה, תשים מה את רוצה. רק נתתי דוגמה שלפעמים בן אדם, נגיד, מדבר באובר דקדוק, ואז הוא נכנס לאיזה מקום, אומרים לו, תפסיק עם הדקדוקים, אני אדבר כמו כולם. אז הוא יכול להגיד, לא, אני רוצה לדבר ככה, אתם המשוגעים, וזה, תשחק אותה חכם, ויחשבו שאתה משוגע. אבל בכלל יש קבוצה מאוד גדולה באוכלוסייה, שבכלל, תזונת התאוכל שלה, אתה אומר, אם אני רוצה לשחק במשחק של ה... של החברה, אז אני אדבר ב... את עכשיו פה. פה עכשיו, את מדברת כמו שמדברת ביום יום. פה עכשיו, אז נכון, שתהיי בקבוצה שלא לא אכפת, תדברי איך שלא אכפת. בקבוצה שלא אכפת, תדברי איך שאכפת, נכון? אתן לך דוגמה, עכשיו פה, את מדברת כמו שמדברת סתם ברחוב? לא, לא אותו דבר בדיוק, נכון? ברחוב את דברי אחרת, קול אחר, ווליום אחר, מילים אחרות, נכון? למה? זה המשחק. זה המשחק, לא רוצה, את שואלת החוקים. רגע, את הבנת? מה את מבינה? שזה תלוי, אם אני רוצה לשחק לפי החוקים של אותו מקום, אני אשחק לפי היום, אני לא אשחק. ותהי מוכן לשלם את המחיר. יש מחיר לכל דבר. מה אתה רוצה להגיד? חשבתי, מה שאמרנו קודם, שהתינוק, הילד, אומר, רוצה את זה. שלכאורה, כאילו, איך שאני רואה את זה כרגע, זה הכי חכם. כי אתה אומר, אני רוצה את זה, למה צריך להגדיר? רוצה את זה, אבל אם נגיד, בהקצנה של מה שאמרנו עכשיו... אבל בטלפון הוא לא יכול להסביר מה הוא רוצה. יפה, אם אני אתקשר לפיצריה, אני אגיד, אני רוצה את זה, אז הוא יגיד לי, תגיד, פורטה, מה אתה רוצה, כאילו? אבל מצד שני, זה הכי חכם, כאילו, למה התקשרתי לך? לדבר איתך? מצד שני, גם ילד לא חושב שהוא יכול לרצות פיצה, כי אין לו את זה מול העיניים. זאת אומרת, ברגע שהתחלת להתייחס לשולחן כאל ישות שהיא נפרדת מהזה, עכשיו הוא יכול להיות במקום אחר שהוא לא פה. בהתחלה הילד אומר, או שיש את זה או שאין את זה. אומרים לו, לא, אבל קוראים איזה שולחן, יש עוד כאלה בעולם, יש שולחן בעוד מקומות. אז אני רוצה את השולחן ששם. עכשיו בוא נקרא לכם, מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד שעדיין לא ענינו על השאלה. לא ענינו על השאלה? כן. בלשון רבים, לא ענינו על השאלה. לא ענית על השאלה. אני לא ענית על השאלה. לא ענית על השאלה. למה אצל היהודים זה התפתח ככה ואצל הגויים התפתח ככה? קודם כל זאת לא הייתה השאלה מלכתחילה, אבל נכון שלא. לא, אבל שאלת על זה. אוקיי, מלכתחילה לא. שאלתי, דומה לזה. אוקיי. רק
התשובה היא, הוא שואל, אז למה בסופו של דבר, אצל בעברית יש את ואתה, ובאנגלית יש you? למה? תשובה מאותו סיבה שבעברית קוראים לזה שולחן, באנגלית קוראים לזה טייבל. זאת הסיבה. לא, יש את זה. בעיניך. בעיניך. בעיניך זה לא אותה סיבה. אז זה ממך, זה מאותה סיבה. למה באנגלית קוראים לזה טייבל ואצל קוראים שולחן? למה? אז הדביקו לשולחן. למה את השם הזה? למה? לא יודע. אז אני לא יודע למה עשו... לא, אז זה גם תשובה. אוקיי, אז רגע, זה רגע, אותך מספק על לא יודע על זה? אוקיי. למה שולחן? למה זה? בשש נקרא... אני מבין את ההבדל בשאלה שלך, אתה אומר, כן, אבל זה צורך, או שצריך, או שלא צריך, אם מה צריך, למה לא המציאו, ואם זה, למה זה, אני מבין. אבל למה, זה לא באמת צורך, זה אפשרי. רק הבחירה, זה לא באמת צורך, אין צורך כזה. אתה מבין, עכשיו... זה אפשרי, זה נכון. זה אפשרי, יכולו להגיד שצריכים, זה קבוצה של בני אדם, יהודים. דרך אגב, בסופו של דבר, בכל שהזמן עובר, בסוף, 100 שנה מהיום, 200 שנה, 1000 שנה מהיום, לא משנה כמה זמן, בסוף כולם ידברו את אותה שפה, ולא יהיה בה את כל הדברים האלה. יהיה את הדרך הקצרה ביותר להעברת מסרים. טלפתיה. לא, אני אומר, בפועל לא יהיה את כל הדקדוקים האלה של העברית, אני אגיד עכשיו שאנחנו פה מדברים, לא מדבר איתך רק בעברית, אני מדבר בעברית משולבת, אני מדבר איתך לפי שפת הדיבור. זה הכל, אין שפה מוגדרת, זה בסוף אתה לא נצמד לשפה, השפות מתבטלות, כי השפות, מהותם זה לשמר את הנפרדות. מה מפריד אנשים? אחד מהדברים, שפה. מה גורם לכך שאתה יכול לדבר ליד הילדים שלך בלי שהם הבינו? השפה. מבין? אז אתה יוצר נפרדות מהם בזכות השפה. אתה מבין? אתה יכול לדבר על שפה שהם לא מבינים, שפה אחרת. ככל שהשפה יותר אחידה, ככה יש פחות דרך ליצור קבוצות נפרדות, יש פחות. אם העולם בגדול הולך לקונספט של איחוד מידע, כבר היא משמעות לשפה. נגיד גוגל, שעושים לך גוגל טרנסלייט, מתרגמים אתר מכל שפה לכל שפה. בסוף כבר היא משמעות לשפה. כאילו המגמה היא בגדול להוריד את החסמים של השפה. ואז במילה הכל יתערבב עם הכל, ואז אם יהיו מלא דוברי אנגלית נגיד שיתחילו לדבר בעברית או להפך, אז להם יהיה פחות חשוב עד מעטה, ולי יהיה פחות חשוב אם זה איז ואית, ובסוף הכל יתערבב וידברו רק את המחויבים, ופעם יהיה ככה, פעם יהיה ככה וזה. עכשיו בוא נקרא מרבי נחמן בספר שיחות הר"ן, באות ר' למד ה'. כתוב ככה, רבנו הזהיר כבר מבואר, איפה שזה מבואר, רבנו הזהיר מאוד לבלי להחמיר חומרות יתרות בשום דבר. רבי נחמן אמר, אל תחמיר חומרות בשום דבר. והוא הביא איזה ציטוטים, והוא אומר, אבל הוא אמר, כתוב שראוי לכל בן אדם שיבחר מצווה אחת, שבאותה מצווה הוא ידקדק הרבה, עם כל החומרות והדקדוקים, כאילו, אבל אם אתה חייב לדקדק באיזה משהו, אתה אומר, אני חייב להחמיר על עצמם, אז תבחר מצווה אחת, תחמיר שם, אל תחמיר לי בהכל. הוא אומר, ואף על פי כן, גם באותה מצווה, אל ייכנס בחומות של שיגעון ושטות ומרה שחורה. כאילו, אל תתחיל להיכנס בעצמות בלי שלא דקדקת. רק לדקדק בלי שיגעון בכל החומות, אבל בשאר המצוות אין צריכים להחמיר כלל, והלוואי שנזכה לקיים את כל המצוות כפשוטם בלי חומות. אז מדבר פה על נושא של חומות בפסח, שאומר שיש כאלה שהוא לא היה מסכים עם אלה כאומרים חמץ, אסור אפילו במשהו, ואז מתקדקים בכל פרט ופרט וזה. הוא אומר, לא היה מסכים כלל על המרבים לדקדק יותר מדי ונכנסים ממש שחורה גדולות. עכשיו, מה פה המניפולציה? הוא אמר, לא היה מסכים לדקדק כלל על אלה שנכנסים ממש שחורה גדולות. למה הוא אמר את זה? הוא יכול להגיד, לא היה מסכים על המרבים לדקדק יותר מדי. זה מה שכתוב פה, למה הוא צריך להוסיף ונכנסים ממש שחורה גדולות? כי אם הוא היה אומר, אני לא מסכים אלה שמרבים לדקדק, הוא אומר לו, כן, אבל אמרו שצריך לדקדק. אז אמר, לא, אני לא מסכים אלה שמדקדקים ונכנסים למראות שחורות. אז בן אדם אומר, טוב, אני מדקדק, אני לא נכנס למראות שחורות, אבל מה האמת? שכל דקדוק הזה נכנס ומכניס אותך למראה שחורה. זאת אומרת, מי שרוצה לשמוע את האמת, שומע שהאמת היא, אל תדקדק. אבל, כי לא צריך לדקדק. אבל מי שמתחכם, אז הוא השאיר לו את הפרצה, שהוא יכול להגיד, כן, אני יכול לדקדק, כי הוא דיבר רק על מי שנכנס למראה שחורה, שזה עצמו. ואז, ואיך הוא נכנס לזה? כי איש אחד מאנשינו שאל את רבנו זיכרונו לברכה, שאלה אחת לגבי חומר בפסח, איך להתנהג. אז התלוצץ ממנו מאוד, ואז רבי נחמן התחיל להסתלבט עליו. והרבה לדבר מעניין זה שאין צריכים לחפש אחר חומות יתרות ושיגעון ובלבולים, ואמר שהוא בעצמו גם כן כבר היה שקוע בעניין הזה מאוד, שהוא עולים על דעתו חומות יתרות, כי אולי חושב אני בסדר, אני לא בסדר וזה וזה, ויש פה איזה סיפור, ואז הוא אמר, יש פה איזה סיפור שלם, הוא אמר, אבל עכשיו הוא מתלוצץ מזה כי לא צריכים לחפש חומות יתרות אפילו בפסח, ועיקר העבודה זה דמות הפשיטות, בלי לחפש דווקא חומות יתרות,
ואז הוסיף פה עוד משפט, ואמר אז, שבשביל זה עזבו העולם חוכמת הדקדוק. שלכן בני אדם לא מתעסקים יותר בלמוד דקדוק. ילדים בבית ספר, אחד הדברים שהם הכי לא אוהבים זה דקדוק. ואינם עוסקים בו כלל, כי דקדוק אין צריכים כלל. כי לא צריך דקדוק, מה אתה צריך לדקדוק? הבנו, סהלה, לא, תדקדק, תגיד את זה בנפעל, בהתפעל, בפועל, מה זה משנה לך? מה זה נותן? עכשיו, מה האמת? שזה נותן. כי אם אתה תגיע לעולם שבו אתה מת משעמום, אז בוא נתחיל להוסיף איתך כמויות. אז נמצא, ניצור נפרדות, אבל כל הדקדוק הזה זה בעצם דרך ליצור נפרדות. ואני אחזור עוד פעם. אמר שבשביל זה עזבו העולם חוכמת הדקדוק ואין עוסקים בו כלל, כי דקדוק אין צריכים רק, כי אין צריכים לדקדק על עצמו יותר מדי לבקש חומות יתרות. ואמר שאין שום דבר שיהיה חיוב בדווקא ואם לאו. אין דבר שאתה חייב ואם לא אז לא, כאילו ואם לא אז יחרב העולם. אין דבר כזה, אם יוכל יוכל, ואם לאו נסח מנה פטרה. אם אתה לא יכול לא קרה שום דבר. כמובן שבמקום אחר הוא אמר הפוך, אמר שאם אתה לא יכול, ואתה לא, וזה, ואתה רחמנה פטרה, כאילו אתה פטור, זה רק אם אתה רוצה לצאת ידי חובה, אבל אם אתה באמת רוצה את המצווה, אין דבר כזה. אבל בקיצור, בשורה התחתונה, זה תלוי בהקשר. אם זה לגבי המהות, אתה לא יכול להתפשר. אם זה לגבי הצורה, אז אתה יכול להתפשר בעניין. טוב, הבנו את זה? הבנו? כן, דבר. תסביר מה שהסבר. אמרת קודם שתינוק תופס בהתחלה את זה, ואחר כך תופס, וזה נפרד ממנו, ואז אתה יכול... לא הבנתי את המדרסטון, אתה יכול להתאבד. שבהתחלה, נגיד ילד, הוא בהתחלה, בהתחלה, הוא אומר, אוקיי, או שאני רוצה את זה, או שאני לא רוצה את זה. אבל אז פתאום אומרים לו, הדבר הזה יש לו שם, זה שולחן. לפעמים שאתה אומר לילד, לדבר הזה קוראים שולחן, זה בעצם הפרדת לו, כאילו המצאת לו ישות חדשה. קודם היה את זה, או שאין את זה, הוא לא יודע מה זה שולחן, הוא לא מבין שיש עוד כאלה שנותנים את אותו שימוש. ברגע שאמרת לו, יש דבר כזה שנקרא שולחן, אז אומר, רגע, השולחן זה ישות.